אז בשיעור הקודם למעשה למדנו את החשיבות של לקחת משימות, להוציא אותם ולהכניס אותם לתוך היומן כדי לוודא שהם באמת יעבדו. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על כמה טכניקות שיעזרו לכם באמת לתכנן את החיים שאתם רוצים לחיות. עכשיו כשאנחנו מסתכלים על עבר הייעוד שלנו, על עבר החיים שאנחנו רוצים לחיות אותם, אני מזהה שלושה תחומים או שלוש בעיות שלאנשים יש. אחד, זה הגדרת הייעוד, ואנחנו עוד נגיע לשם איך אנחנו יכולים לתכנן קדימה רחוק. שתיים, זה בעצם הגדרת יעדי המפתח, היעדים הגדולים בדרך, כמו שאמרנו, אל אותו ייעוד, לאותם uh, uh, יעדים רבעוניים, גם לזה נגיע. והדבר השלישי הוא בעצם לדעת איך לחיות משימות בהלימה לאותו יעד, uh, יעדי הישג או uh, ייעוד גדול. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם כמה טריקים איך אנחנו יכולים מה, מהמון משימות שיש לנו כל היום שקשורות לאלף ואחד דברים לזקק אותם לדברים הנכונים שבאמת ייקחו אותנו צעד אחד קדימה. אז המתודולוגיה הראשונה שאני רוצה לדבר איתכם עליה היום היא בעצם מתודולוגיית GTD, get things done. והיא מבוססת בעצם על ספר עם אותו uh, שם. אה... Uh, ומה, ו ויש כמה דברים בשיטה הזאת, אבל אני רוצה להתמקד בדבר, אני חושב, המעניין ביותר, עם הכוח הגדול ביותר. וזה בעצם שהמוח שלנו לא נועד לשמור דברים. זאת אומרת, כשיש לנו משימה, אם אנחנו רוצים שהיא תתבצע, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות כדי להוריד מאיתנו את העול הזה של האחריות של המשימה, את הכובד, זה פשוט לרשום אותה איפשהו. והמקום הזה שאנחנו רושמים אותו נקרא אינבוקס ויש לנו בעצם פרוסס מאוד מאוד פשוט. אנחנו קודם מכניסים כל מה שעולה כל היום לאינבוקס ויש לנו נקודות בזמן בהם אנחנו עושים פרוססינג או, או בעצם מאבדים את אותם משימות שכתבנו ושמים כל דבר במקום הנכון כדי להחליט מה אנחנו עושים היום ומה לא ולהכניס את זה כמובן ליומן כמו שאמרנו. אז במודול הקודם למדנו איך אנחנו יכולים לזרוק משימות שקשורות קצת ליעדים הגדולים שלנו והתחלנו לסדר אותם הפכנו אותם לעוד אה, אה, ספציפיות עם, uh, עם דו דייט אבל בואו טיפה ניקח את זה שלב אחד uh, קדימה. אז האינבוקס הוא המקום שאני כותב בו כל הזמן כשעולה לי רעיון נניח אני עכשיו עושה איזושהי עבודה כותב איזשהו בלוג או לא יודע מה אני רוצה לעשות פתאום בואנה יש לי רעיון שהוא בכלל קשור למשהו אחר. שימו לב איך המוח לפעמים עושה קשרים שמפריעים לנו כחלק מהעבודה הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לרשום את זה. במקרה שלי יש לי קונטרול Q קיצור במקלדת לאקי פלואו, אנחנו נלמד את זה, אבל יש, אם אתם רוצים אתם יכולים להוריד, מה שאתם רואים פה זה to do is, ובעצם יש פה add task, וה-ad task הזה, יש פה חלון שגם עבורו אפשר להגדיר איזשהו קיצור מקלדת, ואנחנו יכולים להכניס את המשימה שלנו. אז ממש תוך כדי שאנחנו אה, עובדים, אני יכול ללחוץ על Q ולרשום את המשימה שלי. אני... וזה יכול להיות הדברים הכי קטנים ובנאליים. בום, שחררתי את זה ממני, זה כבר לא אצלי. עכשיו, בואו נניח שיש לנו המון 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 משימות שרצות לנו ככה, חלק מהן קשורות ליעדים שלנו, לפרויקטים שלנו, שתכף נדבר גם מה זה פרויקט, אבל פשוט נהיה לנו מלא מלא משימות. מלא משימות. אני צריך לכתוב קמפיין. בכוונה, רגע, עשיתי את זה גדול, אנחנו תכף נראה שמשימה כזאת היא מאוד מאוד קשה לבצע. <אם> בואו נגיד, משימה נוספת יכולה להיות, על GTD וכן הלאה וכן הלאה. בסדר? <אז> כמה דברים חשובים ברמת המשימה. ואז אנחנו נוכל לחזור למה שעשינו בשיעור הקודם, ואפילו לשייף את זה ולהפוך את זה אפילו לטוב יותר. אני צריך לכתוב קמפיין, אנחנו כבר רואים שהדבר הזה הוא לא ספציפי. זאת אומרת, לכתוב קמפיין זה משהו מאוד מאוד גדול, וככל שהמשימה גדולה, לפעמים היא הופכת להיות מאוד מאוד מאיימת על יכולת הביצוע שלנו. ולכן לפעמים אנחנו נרצה לפרק משימה שמרגישה לנו גדולה מדי, לדברים יותר פשוטים. אז אם אני רוצה לכתוב קמפיין, אז אני יכול ללכת ולרשום את זה, אני... נכתוב הוק, נכתוב שלוש אופציות לפתיח אה, אופציונלי לקורס שיהווה חלק מקמפיין שיווק וחלק. זה כבר פחות מאיים עליי, בסדר? ולכן... הדבר הראשון שאנחנו צריכים ללמוד זה שמשימה צריכה להיות ברורה. כי כשאנחנו נחזור אליה, כשנעשה את שלב העיבוד, את שלב הפרוסס, אנחנו נרצה להבין מה היא אומרת וגם נרצה לוודא את זה שהיא גורמת לנו לעשות את הפעולה. ולפעמים כשאנחנו כותבים משהו מאוד כללי בגלל המהירות, בגלל הדבר הזה, או בגלל שעדיין לא חשבנו לעומק, אנחנו נרצה, כשאנחנו מאבדים שוב את המשימות, לאבד את המשימה הספציפית לכדי משהו שלא יאיים עלינו ויגרום לנו לבצע את אותה משימה. הדבר השני זה שנרצה כמו שאמרנו להגדיר זמנים. הזמנים חשוב לשים ביומן. אז בואו ניכנס לכאן ופה יש לי uh, do date, בסדר? אבל בהרבה מהמקרים יהיה לנו בעצם uh, גם את היכולת לשים זמן. כרגע בגלל שתדויסט uh, אני משתמש במוצר אחר שבו אני יכול לשים זמן, גם פה אפשר לשים זמן, אבל לדעתי רק בגרסה, בגרסת התשלום, אז אנחנו בינתיים נוותר על זה, בסדר? מה שאנחנו יכולים לעשות זה בעצם לשים לייבלים, ובלייבלים נרשום, בואו נגיד שזה שעה, one hour. ועכשיו אנחנו יודעים שלקפוץ לקנות סופר, זה מקושר ל-one hour. אחד הדברים הטובים כשאנחנו מדברים על משימות בעולם הדיגיטלי שאנחנו בעצם יכולים to assign to them labels אוקיי אנחנו יכולים לתת להם כל מיני אה, בוא נקרא לזה תכונות שהן רלוונטיות לאותה משימה כדי שנוכל לשייך אותם לקבוצות מסוימות שיעזרו לנו להחליט מתי לעשות את מה שאנחנו רוצים בסדר אז אחרי שלמדנו שאנחנו בעצם אה, יכולים בוא נחזור רגע לאינבוקס אנחנו יכולים. Uh, uh, לשים את הכל נורא נורא מהר עכשיו אנחנו נרצה טיפה ללמוד על כל מיני כל מיני טכניקות של עיבוד כדי להיות מסוגלים להחליט מה שווה לעשות ומה לא שווה לעשות אז הדבר הראשון הוא בעצם תעדוף משימות ותעדוף משימות בוא רגע נקפוץ. נסריפורם. נביא אותו לפה. בתעדוף משימות uh, הוא סוג של סקאלה בסדר. אנחנו רוצים לנצל את הזמן באופן האופטימלי, כך שסך כל המשימות שנחליט לבצע, יהיה להם את האינפוט הגדול ביותר, בסדר? ולכן גם אם משימה אחת היא יש לה אינפוט נורא נורא גבוה, אבל מלא לנו את כל הזמן, היא לא תמיד תנצח הרבה משימות שהאוטפוט שלהם הוא יותר גבוה, אבל אני יכול למלא יותר מהם, בסדר? זה ברמה המופשטת. ברמה הפרקטית, אנחנו יכולים לחלק כל משימה, לארבע רבעים, והיא תחיה באחד מארבע הרבעים האלה, אוקיי? Okay? ואני uh, מניח שהרבה מכם אולי כבר uh, נחשפתם לזה, אבל זה נקרא מטריצת אייזנאוור. שמטריצת אייזנאוור בעצם מחולקת ל... חשוב ודחוף, פה יש לנו... חשוב ולא דחוף, פה יש לנו לא חשוב ולא דחוף, ופה יש לנו לא חשוב דחוף. כל משימה נוכל לשים אותה באחד מארבעת הרבעים האלה, אוקיי? אז אה, בואו ניקח לדוגמה, אני צריך לקפוץ אה, לסופר ולקנות חלב. אני יכול להגיד שהדבר הזה, אם אני מאוד אוהב קפה, בוא נרשום לנו פה. נכין לנו לייבל של חשוב, ובגלל שאין לי חלב, אני יודע שאם אני לא אעשה את זה היום, אז זה גם הופך להיות דחוף. נעשה דחוף. אוקיי? אני רואה שזה חשוב ודחוף. נכתוב שלוש אופציות לקמפיין, זה חשוב, אבל... זה לא דחוף, ולכן אני לא שם פה לייבל, תכף אנחנו נראה למה. <אם> ולצלם את השיעור על ה lgtd בוא נגיד שזה uh, חשוב גם. עכשיו, נניח הייתה לי איזושהי משימה, שהיא משהו שנכנס, מישהו אמר לי לעשות איזשהו משהו, ואני יודע שהיא לא חשובה ולא דחופה, בסדר? לא חשוב ולא דחוף, זה אזור, פשוט לא רוצים לעשות אותו. אין סיבה שנבזבז זמן על דברים שהם לא חשובים ולא דחופים. פשוט ככה, לא חשוב, לא דחוף, לא עושה. הדבר השני זה חשוב ודחוף, אנחנו נרצה כמה שפחות, שיהיו לנו משימות שהן חשובות ודחופות. זאת אומרת שהם הגיעו לאיזושהי רמת דחף שלא טיפלנו בהם כנראה מספיק מוקדם. חשוב ודחוף, אנחנו נרצה להוריד, שלא יהיו לנו משימות כאלה, ולנסות לעבוד באיזשהו uh, עבודה מונעת כדי לא להגיע לשם. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים לעשות בעיקר משימות חשובות ולא דחופות, הם המשימות החשובות באמת, שהן עדיין לא דחופות ואנחנו עדיין יכולים לעשות אותן בלי להכניס אובר לחץ לחיים. נכון, תמיד יהיו משימות שהן גם חשובות וגם דחופות שפתאום נכנסות וצצות בגלל כל מיני היבטים חיצוניים, אבל בסופו של דבר אנחנו נרצה לעשות בעיקר, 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 בעיקר את מה שחשוב ולא דחוף. עכשיו יש לנו גם לא חשוב ודחוף. הדברים האלה נרצה לתת למישהו אחר לעשות אם ניתן. לדוגמה, דברים שקשורים לראיית חשבון, דברים שקשורים לכל מיני דוחות, כל מיני מכתבים שצריך לטפל בהם, תשלומים שצריך לשלם אותם. אם אנחנו מוסגנים להביא את החיים שלנו למצב שאנחנו לא מתעסקים בדברים שהם לא חשובים אבל דחופים ואנחנו נתת את זה למישהו אחר, מה טוב. אז אם אנחנו נרצה לפרק את זה, אז נרצה להגיד, שלא חשוב ולא דחוף אנחנו נרצה לבזר, את החשוב והדחוף אנחנו נרצה לצמצם, לא חשוב ולא דחוף פשוט לא עושים, אוקיי? Okay. ולאחרונה החשוב ולא דחוף, זה ירצה להרחיב. מאוד פשוט. ולכן כשעשינו פה, אנחנו רואים שיש לנו בעצם את הדחוף חשוב, זה הדברים שנרצה לצמצם, יש לנו פה שני דברים חשובים, ואת שאר הדברים, בוא נגיד, שהאצלנו או לא עשינו, ולכן מראש זה לא נכנס כאן לאינמוקס. עכשיו, יש... עוד כל מיני טכניקות של סים, כמה זמן, אה, כמה אנרגיה כל משימה תצרוך ממני, ואז לעשות בהתאם לכמה אני מרגיש אנרגטי באותו רגע, איזה, מה אני רוצה לעשות. אבל בסוף, אני חושב שהשיטה הכי פשוטה, רגע לחשוב, מכל המשימות, מה עם שלוש משימות העל החזקות ביותר, שייתנו לי את התפוקה הגדולה ביותר לעבר אל עבר המטרות שלי. אל עבר יעדי ההישג שהוגדרו לשלושת החודשים הקרובים. ואני יודע, שלכתוב שלוש אופציות לפתח אופציונלי ולצלם את השיעור ייקחו אותי קרוב יותר להישג המפתח שלי. ולכן אני צריך לחשוב מה אני אעשה כל יום ואכניס את זה לתוך היומן. עכשיו, ההמלצה הגדולה ביותר, אוקיי, היא לנסות לתעדף אותם. ופה יש לנו כבר פריוריטי מובנה מראש בתוך תודויסט, בסדר? Okay. אנחנו יכולים להגיד שלכתוב שלוש אופציות זה יהיה פריוריטי שתיים, ש-GDT אה, לצלם את מה שאני מצלם עכשיו יהיה פריוריטי אחד, וזה למרות שזה דחוף וחשוב יהיה פריוריטי שלוש, יכולים להיות לי גם כמה מכל פריוריטי, בסדר? Okay. וב בוא נראה נעשה סורטינג לפי אה, פריוריטי, ואנחנו עכשיו ממש רואים שמה שיש לי קודם האדום זה החשוב יותר, ולאט לאט אני יורד למטה. ואחד הדברים שהוכחו מחקרית, זה כשיש לנו יותר אנרגיה, בדרך כלל בבוקר, שווה לעשות את הדבר הקשה, הגדול. זה נקרא לבלוע את הצפרדע, אם אתם רוצים לחפש על זה קצת. הרעיון פה, הוא שקודם כל ניתן את כל האנרגיה שלנו, למה שיכול לקחת אותנו הכי מהר קדימה. ועם זאת, לפעמים הרבה אנשים, אומרים, לא, אני אעשה את זה עוד מעט, אני אעשה את זה עוד מעט כי, כי מרגישים שלבלוע את הצפרדע לא בא להם. אבל אם תבלעו את הצפרדע על הבוקר, אני מבטיח לכם שהחיים שלכם ישתנו בקצב שלא דמיינתם בכלל. אבל כדי להגיע לשם, הפרוסס הוא אחד, להבין מה חשוב, מה דחוף, מה לא חשוב, מה לא דחוף. שתיים, מה תהיה הדוף של המשימות? בהתאם לאיפה שאתם חושבים שכל משימה תקפיץ אתכם, קרוב יותר אל עבר ה, אה, הישגי היעד, אל עבר הישגי המפתח, ואז לעשות את הדבר הכי חשוב, על הבוקר. That's it. ואם את זה הבנתם מפה, כל מה שאני ידבר על זה, אה, ידבר הלאה, זה כבר לא מעניין. באמת, כבר לא מעניין. אבל בכל זאת, בואו נדבר עוד על כמה דברים. אנחנו, את התיבה הזאת שנקראת אינבוקס, נרצה תמיד להביא אותה למצב שהיא עם אפס פרטים. אם היא עם אפס פרטים, זה אומר שאיבדנו את כל מה שהיה לנו בתיבה והעברנו אותה למקום הנכון. אוקיי? אנחנו לא נרצה להביא מתוך האינבוקס משימות אל היומן שלנו, אלא מהקטגוריות, אלא מאיפה שכל משימה צריכה לחיות. לכל משימה יש שיוך. אז למדנו על זה שאנחנו יכולים לשים תגים למשימות, אבל אנחנו גם יכולים להעביר אותם למה שנקרא פרויקט, לפרויקטים או ליעדי הישג. אנחנו נרצה לקשור אותם לאיזשהו עולם תוכן שהמשימות האלה יחיו בהם. ולכן אני צריך לקפוץ לסופר הקנות חלב, אני יכול להעביר את זה לקניות. GTD, אני צריך לצלם את השיעור, אני יכול להעביר את זה לקורס, ולכתוב שלוש אופציות לפתיח אופציונלי לקורס שיעביר חלק מקמפיין שיבוק, אני יכול להעביר את זה גם לקורס, וזהו. איבדנו את כל המשימות שלנו, כל משימה חיה במקום המתאים, וכשאני ארצה להבין איך אני מתקדם לעבר יצירת הקורס שלי, אני יכול ללכת לכאן, ולקחת את המשימות החשובות ביותר, ולהכניס אותם לתוך היומן כדי לוודא, כמו שאמרנו, היומן זה העוגן שלנו, לוודא. שהמשימות האלה אכן יבוצעו. אבל לפעמים אנחנו מרגישים תקועים. והתקיעות הזאת נובעת כי אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים לפעמים איזשהו טריגר כדי לחשוב על הצעד הבא. חלק מהמתודולוגיה של get things done זה מתודולוגיה שמדברת על פרויקטים ועל הצעד הבא בכל פרויקט. טוב אז בפרק הבא אני רוצה לדבר איתכם על איך אנחנו יכולים כבר עכשיו להבין איך אנחנו שמים יעדי הישג שהם יעדי הישג נכונים, איך אנחנו מסתכלים על יעדי ההישג שלנו ועושים מה שנקרא Weekly Review, כדי לוודא שהמשימות שאנחנו מכניסים במהלך היום שעולות לנו לראש ואנחנו אה, עשינו להם את חלק מהפרוסס במודול הזה, לא נופלות בין הכיסאות. ולצד זה אנחנו נעשה מודול נוסף שיראה לכם בדיוק תכנון יום, אחרי שכבר זרקנו הכל, הבנו מה יעדי ההישג שלנו, ואיך נראה השבוע הבא שלנו, כדי שבאמת ביחד נוכל לקחת את כל הדברים שזרקנו עכשיו, ולתכנן לנו שבוע אופטימלי. אז השיעור הבא הוא על איך אני פותח שבוע אופטימלי, סוגר שבוע אופטימלי, ומוודא שכל הדברים האלה שהראש שלי זורק כדי לגרום לי להתקדם, באמת מגיעים לידי ביטוי.